כן, היום אני לא הכנתי לכם פרשת ראה, כי אני חושב שרוב החידושים כבר נאמרו על ידי גלגולים קודמים וגם בשנים קודמות, אז לא היה לי הרבה מה לחדש, ועוד פעם לטחון לכם את אותם החידושים זה נראה לי כבר מיותר. ובפרט שדיסקים, דיסק מספר 6 על פרשיות השבוע נמצא בחוץ, וגם הביאורים שלי, מרכבות הרגמן על הפרשיות נמצא בחוץ, וכל החידושים שהיה לי לחדש על הפרשה הזאת כבר נאמרו שם, ועוד פעם, כמח תחון תחנת ואת אותם עניינים נראה לי די מיותר. אז מה שהכנתי לכם היום זה שיעור די מעניין, נושא מרתק, קצת מפחיד, אבל לא הרבה מפחיד, קצת מפחיד, לא הרבה, אבל צריך קצת לקבל עירת הפחד, שזה כמובן גלגולים. זה מה שהכנתי לכם היום. אז במסגרת השיעורים שלי בבית כנסת תפארת ירושלים לעדת היזדים, כל יום שלישי בשעה 5, שם אני מתעסק בעריכות גדולה בגלגולים, ואתם רואים שכבר כמה שבועות אני מאחר לכם כאן למוסיוף, כי השיעורים שם הרבה יותר מורכבים ובעיון ובהעמקה, שלא כמו כאן במוסיוף, שאני משתדל להיות קצת יותר בהיר וקל. שם השיעורים יותר בעיון, אז ממילא מתארך קצת השיעור שם ואנחנו מקצרים אותו, אבל היום אני אתן לכם מה שלא נתתי שם ונעשה השלמות למה שלא עשיתי שם, ונושא קצת מעניין בענייני הגלגולים. אז שבן אדם עוד מעט ראש השנה צריך לדעת שבראש השנה ספרי חיים ומתים נפתחים, וספרי מתים נפתחים הוא הדין גם ספרי מתים איזה גלגול הוא יתגלגל, אם יתגלגל. זאת אומרת, יגזרו על הבן אדם אם ימות, איזה מיטה ימות, וגם איפה הוא יתגלגל, ומה יהיה איתו, ואם יתגלגל בבעל חי, איזה בעל חי, אם זה חתול, אם זה כלב, ואם זה כלב ביתי, או כלב ברחוב, או זה כלבה אולי חוץ מכבודכם, שיבואו עליה כל הכלבים של השכונה, זה גם הוא מצטער בזה, והיא תתעבר. כל הצערים האלה, הכל נגזר בראש השנה, וממילא אדם צריך לפחד מאוד מהיום הזה. לא רק על עצמו נגזר, אלא הילדים שלו, המשפחה שלו, כל מי שנפטר, והדאוד הכתיב ספרי חיים ומתים לפניך היום נפתחים. גם המתים נפתחים, גם הספרים של המתים, ומה יקרה עם המתים, גם יהיה איתו. אז ברגע שבן אדם מגיע לעולם הבא ויש בו את המשפט, אז איך שהוא מגיע למשפט בשמיים, אז ממילא נגמר המשפט שלו. את המשפט כבר עשיתי שיעורים ארוכים ביזדים, וגם פה פעם אחת נגעתי במשפט בשמיים. נגמר המשפט, עכשיו מחליטים לאן הוא הולך. הדרך הפשוטה זה שהוא הולך לגן עדן. רוב רובם של הנפטרים לא מגיעים לשם בכזו קלות. מה אפשר לעשות? אז מה שעושים, יש שכר או עונש. אם הוא ישלים את כל המצוות שהוא חייב לקיים אותם, וממילא אין לו עבירות שהוא צריך לבוא בגלגול בעבורם, אז ממילא הוא עולה לגן עדן ומחכה שמה, ובזה יש הרבה מה לדבר. ועוד הפעם, מי שירצה בשיעורים שלי ביזדים, אני מעריך בנושאים האלה. אם הוא התחייב בדין ויצא חייב, עכשיו יש שלושה אופנים מה הוא חייב, ורק אני מקדים לכם לפני שאני מגיע לגלגולים של דומם חי צומח ומדבר. בעונש, הוא עכשיו יצא חייב בדין, נפטר מהעולם, הוא חייב. אז מה הוא יעשה? יש כמה דרכים להעניש את החייבים, זה לא נקמה, אלא זה תוצאה נגזרת מהאבונות שלו. אז או שהוא יורד לגיהנם, או שהוא יורד לגלגול, או שהוא הולך כף הקלה. אלה שלושת האבונות, אלה שלושת הדרכים של בדין של מעלה להעניש את נפש החוטא. נפש החוטא תתמות, ושלושת האופנים האלה, אלה הדרכים. כל דרך זה פשוט תורה שלמה ללמוד אותה. בקף הקלע יש לנו הכי פחות אינפורמציה מחזל, כי מעט מאוד דיבר על זה רבנו ארי, מעט מאוד בזוהר, אבל יש לנו ספר רוחות מספרות של רבי יהודה פתיה, שמשם אני דליתי הרבה מאוד אינפורמציות ועובדות ממה שקורה בקף הקלע, וזה עוד חזון למועד להתעסק עם זה ביזדים. אבל הגיהנם יש בו הרבה מדורים, זה לא רק שבע כמו שלימדו אתכם, יש זוהר שאומר שבכל שבע מדורים יש לכל מדור עוד שבע מדורים, זה כבר שבע כפול שבע, ושם היה רב פתיה עליו השלום שפעם אחת מביא את זה בהקדמה שלו לין הרקח, שפעם אחת הוא היה עייף, אז באה אצלו הבת שלו לולו, לולו פתיה, באה אצלו ושאלה אותו, אבא, תגיד לי את האמת, אתה יודע את כל ההיכלות והמדורים והחדרים והרחובות שיש בגיהנם? אז הוא ענה לה, תדעי לך שאני יודע את כולם כמו שאני יודע את כל רחובות בגדד בעל פה. הכל ידע, וזה מאוד מורכב, זה נראה לכם כאילו שבעה מדורים, שבע רחובות, מה כבר יכול להיות בשבע רחובות? זה לא כזה פשוט, שנהירים לשבילי דנרדיה, שבילי דרכיה כשבילי דנרדיה, מאוד מאוד מורכב. בכל מקרה,
זה החלק השני של גיהינם. החלק האמצעי שיש לבית דין העליון להעניש אותך זה גלגולים. וכתוב מפורש, מה קרה שלמה? ברוך השם. וכתוב מפורש שמה בראש שער הגלגולים הקדמה כף ב' שכמעט אין לך אדם, כך כותב המערכו, שיהיה ניצל מאלה הגלגולים. זאת אומרת שלא תחשוב תגיע לשמיים, ישר אני עשיתי מצוות, מה רוצים ממני? רוצים ממך. לא יבוא איתך בטרוניה, ג' עמוד א' שורה האחרונה, מסכת עבודה זרה. קדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו, אבל אם יכולת לתת, ידונו אותך למה לא נתת. ואם יכולת לעשות תיקונים לעוונות, ישאלו אותך למה לא תיקנת. ולכן אין אדם נידון באלה הגלגולים, כותב שם הבני אהרון, שכתוב בפסוק, אם אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. וכיוון שרובם חוטאים, חוזרים בגלגולים. אז או גלגול בן אדם, מה שכולנו פה, או גלגול צומח, דומם, מדבר, והוא כותב שמה מפורש, יש אדם מתגלגל בדומם או צומח 20 שנה, ויש 100 שנה, ויש 1,000 שנה, ויש יותר. זאת אומרת, יכול להיות שבבית שני לפני 2,000 שנה, ותכף אני אביא לכם גם סיפור עם רבנו ארי שהוא מביא את זה, בית שני לפני 1,000 שנה, עשה איזה מישהו עוון. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים עשה. בבית ראשון עוד. והוא מגולגל באיזה אבן, והאבן הזאת היא חצבו אותה, והבני אהרון כותב שהוא מרגיש את כל החציבה של האבן, הוא מצטער מזה, חצבו אותה ובנו אותה אם יש לו מזל פה. זה אם יש לו מזל, אם אין לו, על אקצה. אם אין לו, להבדיל התמה והתאור. ואם אין לו, אז שירותים. בית הכיסא, באסלה. הכל בא בדין בדיוק דין מדוקדק לפי העוונות שהוא עשה. כמו שיש דבר כזה צוער או תחת בגיהינם, מסכת גיטין דף נ"ו, דנים את הרשעים בצוער או תחת, אז הבן איש חי כמדומני ובני הוידע פירש שמה, מה זה דנים את הרשעים בצוער או תחת? מתגלגל בצוער או תחת. שיש מציאות כזאת, דבר מבעיל את הרעיון בכלל. שהוא לא יסבול את עצמו למה הוא נהפך מהאבונות שלו, כיוון שהוא כל כך הרשיע והוריד את הנשמה שלו לתחתונים, והכל לפי ערך האבונות שלו. עכשיו מיד אחרי המשפט בשמיים בא בית דין העליון, טק, שופט, אבל אני שופט בבית דין העליון כאן בירושלים, אתה שופט, שקט, תשתוק את הפה שלך עכשיו, שופט, אשיב השופטייך כבראשונה. אנחנו רוצים שיהיה לנו שופטים כמו שהיה פעם. בועז היה שופט, בימי שופט השופטים. לא מה שיש לנו היום. הנה, שמשון היה שופט, ודבורה שופטה את ישראל כשלא היה שופטים גברים. לא כמו שיש לנו היום. זה בושה. אנחנו הולכים מתפללים בכותל, לא יודעים אם ערבי מלמעלה יבוא וירסס את כל המתפללים חס ושלום. תסריט הזוי. איך נתנו להם לעלות עם נשק? לא בודקים אותם בכלל אם הם, אם הם נשקים, עם מתכות, עם גלאי מתכות. אין! אתה יכול להתפלל למטה ופתאום עכשיו טבח, חס ושלום. כל תודה למי? לזה שבחרתם בו. זה, תודה רבה לו. זה אנחנו מסכנים שאנחנו בידיים שלהם. זה סריט עזוי נראה לכם? טרגדיה? זה טרגדיה בכלל, איך בכלל הוא הסכים להוריד את הגלאי מתכות. פשוט בושה וחרפה. ביטחון שלנו לא, מה אכפת להם? הם באים להתפלל בכותל, אז מה אכפת להם? אז שיורידו עוד כמה דתיים. היום ונורא, אנחנו צריכים לבכות שאנחנו בדור הזה, לאן אנחנו הגענו. זה הבושה הכי גדולה שהיה למדינת ישראל מאז היא קמה, שלא נותנים להכניס גלאי מתכות בגלל מה העולם יגיד. אז מה, אז שירצחו אותנו, מה העולם יגיד? באידר ווי אנחנו סנועים. איזה דבר זה? לא יודע. אז הנה, עכשיו אחד כזה יבוא בעולם הבא, אבל אני, ראש הממשלה, שקט! עכשיו דנים אותך, אתה, תהיה בשקט, עכשיו אנחנו קובעים פה. עד עכשיו פתחתם את הפה, חילקתם את ירושלים, מגרש הרוסים נתתם מתנה לרוסיה, מחווה מהארמנים, את הזה של הארמנים הבאתם מחווה, הכל חילקתם כאילו זה אבא שלכם, עשיתם של אבא שלכם, עשיתם, אומרת הגמרא עבודה זרה דף חף, לא תכונם, אל תיתן להם חנייה בארץ. אפילו להזכיר בית לגוי זה שאלה. כל שכן למכור לו. כמה אנשים בנצרת יהודים מוכרים לערבים?
עכשיו הוא בא ומפרסם את הבית שלו, 2 מיליון שקל הוא רוצה. בא ערבי דופק לו, מביא לך 2.5. היהודי עוד מתווכח איתך, תשמע, יש לי משכנתא, אין לי משכנתא. בא ערבי 2.5, זה מפתה. ואם אתה מביא לו, אז כמה מתקשרים אליי? הרב, אי אפשר למצוא איזה כולה? נו, נביא לך מעשרות. מה, אתה משחד אותי? מה זה נביא לך מעשרות? והכי קטע שגם הם אף פעם לא מביאים. לא מביאים. היה עליו השלום המעריטץ, מעריטץ רבי יום טוב צהלון. והוא חי לפני 400 שנה. יש לו בשאלות ותשובות מעריטץ. סימן רש עין א', ושם המעריטץ מקשה קושייה על הבית יוסף ועל הטור. והוא כותב שמה קושייה מדהימה על הבית יוסף ועל הטור, והוא מפרסם את הקושייה שלו. ורבי מרדכי לבטון עליו השלום בא למשנה, לחם משנה, הוא כותב שמה תירוץ על הקושייה של המעריטץ. הוא היה בן דורו ובן גילו, אותו זמן. והמעריטץ מקבל מכתב מרבי מרדכי לבטון, ואומר לו, תשמע, אתה הקשת הקושייה, יש לי תירוץ, והתירוץ שלי כל כך טוב, עד שבא אליי הבית יוסף בחלום, והביא לי 1.5 גרוש. מה זה 1.5 גרוש? כאילו להגיד לו, תודה רבה שתירצת אותי והצלת אותי מהקושייה של המעריטץ. והמעריטץ, רבי יום טוב צהלון, כותב את התירוץ שלו, ואומר, התירוץ הזה ירידת הדורות חוץ מכבודו. איזה תירוץ זה? ולא רק שלא הבנת מה הבית יוסף כתב, עוד בא אליך הבית יוסף ושיחד אותך בלילה בחלום. ככה הוא כותב לו. שיחד אותך בחלום, ומהשוחד הזה עוד האמנת לתירוץ של עצמך שהכל לא נכון. ככה הוא כותב. יש אנשים, אומר לו, אני יכול למכור לגוי ב2.5, אני אביא לך מעשרות. אבל אסור, מה אתה רוצה? אז נכון, אתה תרוויח את הכסף, אבל אסור. וזה לאו, לא תכונם. זה לאו דאורייתא, רק פרשו את זה, לא תכונם, לא תיתן להם חן, לא תיתן להם חנייה, לא תיתן להם בחינם. נו, תימה גדולה. בכל מקרה, שאף אחד לא יבוא לניסיון. זה קל לשבת פה על הבמה וליצוק תימה גדולה, אבל כשאתה תרצה לפרסם בית ב2, ויבוא ערבי ב2.5, ב3, ב4, דופק לך על יפתח על בב, מה אתה תעשה? בוא נראה אותך איזה אמיץ וגיבור, תפתחו. שולחן ארוך, יורד דעה, סימן קוף נון זין, כותב הרמ"א, חייב אדם להפסיד את כל עונו ולא יעבור לו אחד דאורייתא. וכאן זה לא להפסיד עון, כאן זה להפסיד את הרווח, אתה לא מפסיד מהעון שלך, כל שכן שאתה צריך להפסיד מהעון שלך כדי לא לעבור לו. מדהים. בכל מקרה, בן אדם מוריד את הנשמה שלו, כשהוא מוריד את הנשמה שלו לאותו עניין, זה לא נקמה, הוא גמר את המשפט. באים בשמיים, דופק השופט בשמיים עם הפטיש, יש להם פאות, בשמיים אין את זה. אבל יש לי חברים בלונדון שהוא עורך דין. הוא אומר לי, איך שאתה עורך דין, מקבל את הדיפלומה שלך, אתה חייב לקנות פאה. עכשיו, ככה זה פאה. עכשיו, לא פאה מה שיש פה לנשים. זה פאה כמו עיגולים כאלה אפורים. בטח ראיתם את זה פעם. עיגולים אפורים, ואין שום פאה דומה לפאה חברתה. יעני, אין צדיק דומה לצדיק חברו. זה הפאה הזאת, והם שמים את הפאה הזאת בשעה שהם שופטים, וזה החוק, לשים פאות בשעה שהם שופטים. לפי זה כל הנשים בדור הזה יכולות להיות שופטות. שמות פאה. איזה עירת שמיים, השם ירחם. אז יצא סוף סוף, שגמר את המשפט, יצא חייב. עכשיו, יש זכאי או חייב? אחרי שהוא יוצא חייב, צריך עכשיו הגזר דין, הפסק דין שהוא חייב. עכשיו הגזר דין, מה גוזרים עליו? בסיביר, גלות, בכף הקלה, גלות, בכמה זמן יהיה בכף הקלה, אם ירד בגלגול, של מה, של דומם, של צומח, לאן הוא הולך? אז עכשיו גזרו עליו, נגיד, אתה תהיה חתולה בשכונת הבוחרים. טק, דופקים את הפטיש. ועכשיו, כמו שיש חתולות לידך בבית, אכברים גם הם גלגולים. יש מתגלגל באכבר, יש מעשה בשטחי הארי, שהוא כותב שהיה איזה אכבר אחד שבא לבקש תיקון, ורבנו הארי גער בו וסילק אותו חזרה לחור שלו. כנראה היה מהכנסת. אז עכשיו, הצגר, אמרו לו, חייב, דק, דפקו במשפט, ועכשיו גזרו עליו להיות חתולה בשכונת הבוחרים.
איזה חתולה הוא יהיה? יכול להיות, יהיה חתולה סיאמית. יכול להיות, יהיה חתולה שחורה, שאיך שרואים אותו, כולם יורקים עליו. ואם הוא יותר אבונות, חתולה בלי עיניים. ואם יותר אבונות, חתולה נקבה שכל החתולים בשכונת הבוחרים ירצו אותה. והוא צריך לסבול את העיבור. והוא מכיר את עצמו שהוא בן אדם, הוא מכיר את עצמו, מה זה? זה היה הבית שלי, מיהו! מצחיק, מצחיק, אבל פחד עולם רבותיי. מי שאמר בראשית ברא, אמר גם את התורה הזאת, אני לא ממציא כלום משלי, הכל מרבנו ארי. מבעיל. משה, אתה רוצה לדעת מה זה גלגול חתול? אתה לא רוצה, נכון? אתה רוצה ישר גן עדן מפה, נכון? אתה יודע שרבנו ארי כותב שיש אנשים שהיו בבהמות וחוזרים לעולם הזה אחרי שהם סיימו את התיקון בבהמה בבן אדם. והפלא יועץ כותב, איך אתה תדע מי היה בהמה גלגול קודם ובא בן אדם? אם אתה רואה בן אדם עז פנים, חוצפן, אומרים לו תניח תפילין, לא רוצה. אומרים לו בוא תבקש סליחה מהאישה הזאת, דפקת בת הרגלה שלך, לא רוצה יהיה עיניים, זאתי גם כן, חסך עליה. ככה זה ודאי היה גלגול בהמה גלגול קודם. שלא תחשבו שמתים נהיים בהמות או חיות ועולים גן עדן אחרי זה. זה בסיפורים. באמת זה מערכת של הלוך ושוב. אתה חוזר להיות מבין אדם לבהמה, מבהמה הולך לגיהנם. יש אנשים מגיהנם חוזרים עוד הפעם לעולם הזה. יש אנשים שהיו בגן עדן וחוזרים עוד הפעם לעולם הזה. הכל פתוח, זה ליין, קווים פתוחים. עד שאתה תשלים את הנשמה שלך. אז כמה אדם צריך להיות עבד השם, להיות טוב, להתרחק מהאבונות? כמה צריך לסתום את הפה שלו, לא לדבר על חכמים? לשתוק, לא להתווכח עם אשתו, להגיד לה נכון צודקת. נכון צודקת, מה יעזור? היא גם ככה לא מקשיבה, הן לא מקשיבות אף פעם. מה יעזור? כמה שאתה תדבר איתה, לא יעזור, לא יעזור, אין, זהו, זהו. מה תעשה? אז לפחות תלמד מהעבר ואל תנסה לשנות סדרי עולם, מה שאי אפשר לשנות. לפי זה, פתאום אחרי שהוא נפסק עליו, חתולה בשכונת הבוחרים, שחורה, שחורה ובלי עין אחת על זה שאתה, עכשיו הכל מדוקדק, שחורה בגלל שהוא היה צוחק על העדות המזרח. עכשיו בלי עין כי הוא היה מסתכל זוהמה באינטרנט. עכשיו גם שכולם, כל החתולים של השכונה יבואו עליו, זה בגלל שהוא היה זנאי גדול. אחר כך, גם לא יהיה לו אוכל, חרפת רעב הוא יסבול, ועיריית ירושלים תעשה את הפחים האלה כדי שלא יהיה חתולים. יעני, זה מועיל. לא מועיל כלום. זורקים בחוץ, למה אין? הכל מעד למעלה. מה חשבתם פה? זה אלנבי, שתי כלבים וילד? כל אחד יש לו 20 קילו חיתול. מה, אתה יודע מה מורידים פה אנשים במדרגות? אתה לא מאמין. ריח ניחוח. לפעמים אתה לא יודע מה אתה מריח במדרגות. אתה לא יודע מה זה. היום בנורא. עכשיו כשאתה יורדים, שמים, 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 נגמר האוזן, מה תעשה? הפחים האלה, הקרקע, קרקע, איך קוראים לפחים האלה? שלא רואים אותם, לא הצפרדע. עכשיו, כל הדברים האלה מדוקדק איך הוא ירד, באיזה סיטואשן. אם הוא ירד בחתולה שחורה, יכול להיות יגזרו עליו חתולה ביתית של איזה מיליונרית. פעם היה פה בארץ איזה מיליונרית אחת, גזרה, הייתה, אין, לא, לא היה לה משפחה ולא היה לה יורשים, כל הכסף שלה הוריש על הכלב שלה. על זה נאמר כל קל ביג'י יומו. זכה הקל בזה והוא נהיה מיליונר. קונים לו בכיכר המדינה ארבע גרביים באלף דולר. ככה קונים, שוגעים לגמרי. ככה זה. אז עכשיו אם זה טוקי של איזה מיליונר, יאגו, טוקי רוצה קרקר? או כל מיני כאלה בעל חיים. איזה בעל חיים? יהיה באקווריום? יהיה קריש? או שיהיה סרדין? ואם יהיה, איזה ים יהיה? ואיזה תנאים יחיה? הכל נגזר באותו הזמן. עכשיו, לפי זה, גזרו עליו. 3,000 שנה, נגיד סתם, בואו ניקח משהו יותר ריאלי. למרות ששלושת אלפים זה ריאלי, שלא תחשבו לא ריאלי, ריאלי מאוד. אבל נגיד 300 שנה חתו לשכונת הבוחרים. טק! פתאום הוא אומר, רגע! מיהו! הוא פתאום מוצא את עצמו בשכונת הבוחרים. עכשיו, זה לא שהוא צריך להיכנס בבטן של חתולה ולהיוולד חתול. זה לא ככה. הבני אהרון כותב מפורש, רבי שמעון אגסי, שרק בבן אדם זה צריך להיכנס בתוך בטן ולהיוולד. פה הוא מתלבש בתוך חתולה קיימת.
זה חתולה כבר 10 שנים אתה מכיר אותה צועקת, ראול, ראול, אתה צועקת ככה, עכשיו היא פתאום צועקת משהו אחר. יאללה מכבי. עכשיו החתולה הזאת שהיא צועקת, נכנס בה עכשיו בן אדם הזה. אם היא תמות, מפורש מבואר, שאם היא תמות הוא מתגלגל מיד בחתולה אחרת עם אותם תנאים. וככה עד שישלים את 300 שנה שלו בחתולה. תראו כמה שזה מבעיל. זה דיברתי על חתול. מי שהתגלגל באבן, מי שהתגלגל ב... וכל הארבעה, יש 4 אופנים. דחצם, דומם, חי, צומח, מדבר. דומם, למדנו את זה מהפסוק. אצל נבל הקרמלי כתוב אצלו, וימות ליבו בקרבו, והוא היה לאבן. מה זה והוא היה לאבן? מלמד שהוא הבין את עצמו שעכשיו הוא הולך להיות אבן. וזה מה שכתוב בפסוק, כי אבן מקיר תזעק. מה זה אבן מקיר? וכי אבן מדברת? אלא בא ללמד אותך שהאבן הזאת שנמצאת בקיר, אם היה לך אוזן לשמוע, הייתה צועקת. אני פה כבר 1,000 שנים, כבר אין לי כוח, בשביל פעם אחת שעשיתי אבון, בשביל זה שיצאתי על חכמים שפרסמתי עליהם יוטיובים. יש כל מיני אנשים. אני חושב, מגוחך, אומרים לך זה זיכוי הרבים, לוקחים לך דרשה שלמה, לוקחים קטע אחד מהדרשה ומפרסמים אותו. איזה זיכוי הרבים יש בזה? למה? למה אני נגד זה? בגלל שסוף סוף הקטע הזה, אם הם היו שומעים קצת לפני וקצת אחרי, היו מבינים על מה הרב מדבר. זה לא נכון לעשות דבר כזה, אלא אם כן זה איזה קטע שאין לו לפני ואחרי. אבל באופן הכללי, כמה פעמים שמים לך קטעים כאלה של חלק מדרשה ותראה איך הרב דיבר. אבל מה הוא הסביר לפני? כמה הוא דיבר לפני? איזה דבר זה? אי אפשר לדבר ככה. אני פעם, הזמינו אותי להרצאה בצבא, ואז ברוך השם ביטלו את ההרצאה. למה ביטלו את ההרצאה? כי ראו יוטיוב שלי שמישהו לקח כאן במוסיוף שדיברתי לפני 7 שנים, דיברתי משהו על הממשלה שהם באמת עשו אבון עם יאיר לפיד ותקופתו, הלפיד הקבוי. אז הם באו שמה וחתכו את ההרצאה רק למה שדיברתי ופרסמו את זה. תראו אחר הרב מאיר אליהו מדבר. והביאו את זה לאותו אחד שמה קליפה, והקליפה פרסם ביטל את הדרשה, כי לא יכול להיות שמי שמדבר ככה לצבא יבוא לדבר בצבא. נגיד, נגיד. אבל ראיתם את כל מה שאני דיברתי לפני? איך אני הסברתי מה הוא עשה ומה היה, ואיפה הוא בא ומאיפה הוא הגיע, וכמה צבחה חכם עובדיה, וכמה העובדות שהוא עשה לפני? לא, לקחו רק את הקטע הזה, להראות, אני לא צועק סתם. ואצלי בדרשות אני לא יוצא על אלה סתם או על אלה סתם או על אלה סתם. יש ראיות, תתווכחו עם הפוסקים. אף פעם אני לא צועק בדרשות סתם. אם מביא ראיות, תתווכחו עם הפוסקים. זה לא סתם לצעוק, לא לטוס לחוץ לארץ. מה זה לא לטוס לחוץ לארץ? אפשר לצעוק עד מחר לא לטוס, אבל יש פוסקים, הם קובעים אם לטוס או לא לטוס, לא אתה. אני לא מבין את הדבר הזה, לא לטוס. מה זה לא לטוס? ואם זה חתונה אסור לטוס וקברות צדיקים אסור לטוס, אני הוכחתי מפורש בשוט מרכבות ארגמן, לא בעל פה סתם מילים. הוכחתי והבאתי פוסקים שמותר לטוס לחוץ לארץ בשביל קברות צדיקים. מה אתם מתווכחים איתי? אני אמרתי את זה. שדה חמד כותב את זה. פרי הארץ היה רב בצפת לפני 300 שנה, הוא כותב את זה. הרב חידה כותב שמותר, גאון חידה. אז מה, סתם לצעוק? סתם איתי אתם לא מתווכחים, תווכחו עם הפוסקים. יש צועקים, לא לטוס לאומן. בסדר, אני לא מדבר על העניין הזה שמשאיר משפחות ומסכנות, בעצם היסוד, לטוס או לא, מותר לטוס. מה אתם עכשיו תתחילו לעשות פילו, אסור לטוס, ומי זה, ואיזה, עוזבים את הנשים שלהם, ועוזבים את הסט שלהם, ועושים את זה כאילו זה הכי נחות. אני לא ברסלב, אבל אני, מה שפוסקים אומרים, אתה תלמד מה שהפוסק אומר, תווכח עם הפוסקים, וזה הדרך האמיתית של התורה. לא כל אחד מה שבא מצפצף לך כי רוצה לעשות כותרות. עכשיו איך אני אעניין אתכם? ספר לכם עכשיו על עוד הפעם פרשת ראה, ראה ראשי תיבות. מה, אני עוד פעם אמרח מה שאני מרחתי כבר 20 שנה? אז בוא נעשה כותרות. בוא נעשה עכשיו כאילו אני קנאי להשם ונצא על כל אלה שיוצאים לחוץ לארץ. נו מה, אבל תלמד את הפוסקים. אני מביא את זה דברים מליבי? אני הבאתי אותם מכיסי? זה המחשבה שלי? אני ברסלב אני? לא ברסלב, הלוואי הייתי, לא ברסלב. אלא מאי, חכם עובדיה לא עשר, ותפתחו טוב מאוד את היביע עומר, שלא מובא שם פעם אחת. יש פעם אחת במעיין עומר של הרב, הרב,
נקי, שפעם אחת שאלו את הרב בעל פה, והוא אמר, אני לא אומר אם ללמוד או לא ללמוד ליקוטי מוהר"ן. ושם הוא שאלו אותו עוד הפעם, אז לטוס או לא לטוס, הבאתי את הכל פשוט שלי, חלק ד' סימן ממתת. סתם לצעוק לי פה בקהל דברים, רבותיי, אני לא אוהב את השטחיות הזאת, זה לא תורה, זה לא תורה צעקות. תורה זה פוסקים. מי שתלמיד חכם, פוסק, רואה פוסקים ומתווכח עם פוסקים. תביא פוסקים שאוסרים. והרב במעיין אומר, שאלו אותו בעל פה לטוס או לא לטוס, אז הוא אמר, חסר צדיקים בארץ שצריך לטוס עד אומן? יש הרבה צדיקים בארץ. ואני כתבתי להשיג על הסברה הזאת, אחרי שאני אפר ואפר תחת כפות רגליו הקדושות של חכם עובדיה. אבל כתבתי להשיג על הסברה, יש הרבה צדיקים בארץ. אבל אני, נפש שלי נמשכת לצדיק פלוני. איך אתה אומר לי, לך תשתתח על הצדיק אלמוני? אני חושב זו סברה פשוטה. כל ימי אני לומד את התורה של הרמה. אני סוגד לרמה, אוהב את הרמה, את הביוגרפיה של הרמה, כל מה שעבר על הרמה, או המעריל, או מהרל, והם קבורים באירופה. אז מותר לי, לפי הפוסקים, הבאתי אותם, עוד הפעם, תפתחו את הספר שלי, הבאתי את הכל. מותר לי לצאת לחוץ לארץ, להשתתח על הקבר שלו. איך תגיד לי, אל תלך למערל, לך לרשש. הרשש אתה ראה על ראשי, אבל אני לא לומד את התורה של הרשש, אני רוצה את המערל, זה מה שאני לומד. איזה סברה הזאת, יש הרבה צדיקים, חסר צדיקים. אז מבחינת סברה, סברות מותר לחלוק. אתה אומר ככה, לא נשמע לי, לא משמע לי, סימן שלא נשמע לי, אך סברה לא נראית לי. ואני מסביר גם למה היא לא נראית לי. אבל אם הוא היה מביא פוסקים, איך אני מתווכח עם פוסקים? ראשונים, אחרונים, כולם אמרו שאסור. מותר, גם הרב זביחי בעטרת פז שלו בשוט, כתב שמותר לצאת לארץ ישראל למצרים, אגם שכתוב בפסוק מפורש לו תשוב עוד למצרים, כדי להשתתח על הקבר של רבי יעקב אבו חצרה. מותר, וכל הפוסקים כתבו שמותר, ואלה שכתבו שאסור, תימה עליהם, כבר יצאתי על זה, והוא התעצבן שיצאתי עליו בכלל, מה פתאום אתה יוצא עליי, ומה אני אעשה? זה דרכה של תורה, ככה צריך לפסוק הלכות, מה שהאמת, זה צריך להגיד. ואני לא אזכיר מי התעצבן על זה שאני אמרתי הפך הדברים שלו, שכבודו במקומו מונח עתר על ראשנו, אבל התכעס, מה פתאום יבוא איזה בעל תשובה יומיים ויגיד שאני טועה? אבל הבאתי את הכל מהפוסקים, תתווכח, וברוך השם תהילות לאל עליון שהוא איש אמת, והודע להם שהוא חוזר בו בעל פה והוא כן מתיר מה שהוא כתב בספר שלו שאסור. אז הנה, סתם להגיד שאסור לצאת, לעשות כותרות, עכשיו יצאתי על אלה שיוצאים לאומן, שבוע הבא מה אני אעשה? תן לי לחשוב, בוא נצא על מישהו אחר, בוא, זה לא עובד ככה. יש פוסקים, יש הלכות, יש... כל חכם עובדיה שהיה יוצא על הפאות, מה אמר מליבו? הביא פוסקים, תפתחו יביע עומר חלק אי סימן אי. על זה אתה לא יכול להתווכח עם פוסקים. אפילו חכמי אשכנז האמיתיים, הם לא מסכימים עם הדבר הזה של הפאות. הרב אלישיב, כמה פעמים באו אליו, והוא שם את היד שלו ככה על המצח, ואמר הפאות האלה, זה הבעיה של הדור. הרב אוזנר, שבט הלוי, גדול הדור היה. מתלמידי החזון איש היה, והוא כותב שזה אסור. מערץ חיות כותב שזה אסור. הגאון רבי חיים פלאצ'י כותב תצא בלי כתובה, מי שהולכת עם פאה. נו, אז זה פוסקים, אבל סתם לצעוק צעקות באלמה? חכם עובדיה פעם צעק סתם באלמה? הוא היה תלמיד חכם, תלמידי חכמים לא סתם מוציאים שטויות מהפה שלהם שאין להם כיסוי. הם יודעים מה הם מדברים. לכן, עד כאן ודי למבין. מה יש? מה אתה רוצה? עוד לינק לפתוח עכשיו? עדיף לשמור אדם את הפה שלא טוב מאוד לפני שפותח אותו, זה עדיף. שאנשים יש להם טלפון כשר ומה שמוציאים מהפה שלהם לא כשר. כל לשון הרע, עבירות, ביטול תורה, שטויות, אז צריך מאוד להיזהר בזה. זה עוד חזון למועד לדבר על זה. יש גם עוד איזה מישהו, מחזיק את הלשון שלי, שרציתי לכתוב עליו תשובה על מה שהוא מפרסם עכשיו להוציא, רציתי לכתוב על זה תשובה בהלכה ולהראות מהפוסקים, לא צעקות באלמה, מהפוסקים איך אסור מה שהוא עושה. אבל אז יעשו על היוטובים ויגידו תראה הרב, הוא יצא עליך ויראו עליי ויפרסמו אותי. ואנשים בדור הזה מאוד קשים, זה לא דור דעה, זה לא דור תמימות, אנשים הכל בוחשים בקדרה. בוא ניקח איזה מילה ונראה את הפרצוף של ההוא כאילו הוא מדבר עליו ובוא נראה לו זה ואחרי זה כותבים לך ביוטיוב הרב מאיר אליהו יצר נגד הרב הזה. לא יוצא על אף אחד, אני יוצא על עבירות, לא יוצא נגד אף אחד, כל הרבנים כולם כולל כולם עטרה לראש שלי, כולם צדיקים,
אני בא, אני אגיד, הרב הזה לא, הרב הזה יצא, אבל הרב הוא יצא על הרב הזה, אז איך אתה לא נגד הרב הזה? תעזבו אותי! מה אני עכשיו? אני באתי עכשיו לעשות סדר בעולם, אני יודע מי צודק, לא צודק. ריבון העלמה, הוא שופט, הוא דיין, הוא זה שיגיד מי צודק, מי לא צודק. אנחנו רוצים לדבר תורה, לא רוצים פוליטיקה. ולכן אני נזהר מאוד מאוד, גם העניין הקשרויות, גם העניין של הדגי טונה, מה שיצא עכשיו לאחרונה, כל העניינים כולם, נזהר. מי שרוצה לדעת הלכה מה אני חושב בארבע עיניים, אז אני מדבר. אבל לא צריך עכשיו לצעוק צעקות סתם. גם סתם לצעוק, זה אסור, זה מותר. זה דרך, לא דרך של התורה. דרך של התורה זה בוא, הנה, בבקשה. תרומת הדשן כתב שזה אסור. מארץ חיות כתב שזה אסור. רבי חיים מפלאצ'י כתב, הסדחמת כתב, אז זה כתב, והנה זה ככה, והוא פלפל, והנה כאן ספק ספקה וזה לא מתאים, וזה כן מתאים. כל העיונים שעשיתי לפני שהתחלתי את השיעור הזה ביזדים, הייתי מלמד הלכות. כל ההלכות האלה זה דיסקים שאפשר להשיג אותם. תפתחו, תלכו אצל אהרון בסוף השיעור, תשיגו דיסקים, תראו מה זה, פלפולים של הלכות, ככה עושים, ככה פוסקים. לא סתם מהלב שלי, אני סתם יוצא עכשיו על אומן. סתם יוצא כל אלה שהולכים לחוץ לארץ. איזה דרך זה? זה לא דרך של תורה בכלל. לכן צריך מאוד להיזהר ממי לוקחים הלכות. יש אנשים יודעים לדבר יפה מאוד אגדה. דברו אגדה. אתה יודע לדבר אגדה, דבר אגדה. יש אחד יודע להחזיר בתשובה, אז תתעסק בתשובה. ויש אחד, הוא יודע הלכות, אז תתעסק בהלכות. לא כל אחד נועד להיות גדול הדור שהוא יודע גם הלכה, גם קבלה, גם הלכות, גם פרשת שבוע, גם להחזיר בתשובה. יש רופא עיניים ויש קרדיאולוג, יש רופא שיניים ויש אפוזן גרון. ככה זה עובד. אבל לא, הבעיה שהקרדיאולוג רוצה להגיד, אני יודע גם לתקן שיניים. אז יוצא לו בעיות מהפה שלו. לכן כל אחד ידע, כל חכם ידע את המקום שלו, ולא ניקח הלכות מכל מי שצועק. שיביא ראיות. יביא ראיות, אם זה אמת, מורידים את הכובע, קבל את האמת ממי שאמרה. לא ניקח שוחד אפילו בחלום, כמו שכתב מעריטץ, רבי יום טוב צהלון. בכל מקרה, עד כאן לעניין אומן, לא יודע איך הכנסתם אותי לזה, אבל אני לא אמרתי שמותר, אמרתי שלעניין ההלכה הספציפית, אם לעזוב את ארץ ישראל בשביל קבר של צדיק, מותר. אם זה נכון לעזוב בראש השנה את אשתו וללכת לאומן, זה אני לא אמרתי שמותר. ואם ללכת שמה ולעשות עבירות ולראות את כל הרוסיות שמה ושמירת העיניים וביטול תורה בדרך, זה לא עליי רבותיי, אני לא אמרתי שמותר. אני אמרתי שההלכה לעזוב את ארץ ישראל לחוץ לארץ לקבר של צדיק, זה מותר. לא אמרתי שמותר לעזוב לאומן. יש הרבה בעיות אחרות שצריך להתחשב בהם. אתם יודעים כמה אנשים הולכים לשם ונופלים בעבירות? יש שנופלים בעבירות. אז מי שירצה לדעת את כל הדעה שלי, אני לא בא זורק כמו מוגלב, זורק לכם דברים ובורח. לא, כתבתי את הכל והתמודדתי עם הסוגיה הזאת שתי וערב. הרבה זמן ישבתי עליה. בשוט שלי חלק ד' חושן משפט סימן ממתת. ושם הבאתי את כל הצדדים אם לטוס או לא לטוס. והמסקנה בעניין הטיסה הייתה שכל אחד יעשה לו רב. ואם הרב שלך יתיר, אל תצא עליו, אתה הרב הזה, אל תצא עליו, כי מעיקר ההלכה זה מותר. אז איך אתה יוצא עליו? הוא לא שומר, הוא לא... מה? למה הרבנים יוצאים אחד על השני? להראות אתה יותר חכם ממך? ההוא יותר חכם מההוא? בשביל מה? מי שיודע את ההלכות מהפוסקים ומראה את זה בכתובי, הוא החכם. לא צריך בכלל לעשות כאן אני יותר חכם, אני יותר חכם או ההוא יותר חכם. זה חבל שעל דברים שמותר עושים לשון הרע ושנאה וקנאה ותחרות ולהראות עצמם חכמים, על דברים שמותר, על דברים שמותר. כי מעיקר ההלכה מותר לעזוב את ארץ ישראל בשביל קבר של צדיק. רק מה, יש דברים נלווים שצריך לתת עליהם את הדעת, בסדר, כל אחד יתמודד איתם. אבל סתם לצאת ככה על כולם בשצף קצף, לעניות דעתי זה, הנפש היפה סולדת מזה, זה לא אמת, זה לא תורת אמת. בכל מקרה, כנראה אני אצטרך להשלים לכם את העניין של הגלגולים שבוע הבא, בואי נעשה. אבל אני רק רוצה לסיים את מה שהתחלנו. אז אמרנו יש גלגול באבן, זה כותב רבנו הארי שזה הכי קשה מכל הגלגולים, כי לא יוצא ממנו תועלת. אם זה היה עץ שהייתי יושב בצילו ונהנה מעמת המים תחתיו, כמו מסכת תענית בדף ה' עמוד ב', עוד החרשתי בגלל שנהניתי ממנו, מי שמתגלגל בעץ עולה. אם היה מתגלגל בפרי הייתי מברך על הפרי ועולה, אבל אבן איך? אז אם זה אבן לשבת עליה עוד מלא, אבל מה? אבן מקיר תזעק. למה לא אמר אבן מכיסא תזעק? למה מקיר? מהקיר אין תועלת. כיוון שאין תועלת, קשה ליהנות ממנו. אם לא נהנים ממנו, הוא לא מתברר שם.
אז תכף אני אסביר לכם, אולי שבוע הבא, איך מתבררים אבן מהקיר, הרי לא נהנים ממנה. עכשיו, זה עוד אבן שכן נהנים, שומרת עלינו מהחמה, מהצינה, מהגשם, עוד כן האבן הזאת נהנים, אבל לפעמים הוא מתגלגל באבן, אני יודע מה, מדבר סערה, מדבר יהודה. מה תעשה האבן הזאת שמה? עד שיבוא מישהו שמה ויתפס על הערים ויצטרך ליהנות מהאבן הזאת, הוא יעשה סנפלינג, עוד חזון למועד. היא תהיה תקועה שמה נצח נצחים, ובאמת ככה. מי שעשה עוונות כבדים של עריות והחטית הרבים, בפרט עם החטית הרבים, אחד כזה יהיה תקוע באבן 3,000 שנה, 2,000 שנה. ככה זה עובד, אל תחשבו שהדברים בהגזמה, לא אומר דברים בגוזמה כלל. תפתחו את בני אהרון ותראו מה שהוא כתב שם בהקדמה כף ב'. לפי זה, עכשיו יצא שיש גלגול דומם, עליו נאמר אבן מקיר תזעק. יש גלגול למעלה ממנו, פחות קשה, זה גלגול צומח. והוא נרמז בפסוק וחפיס מעץ יעננה. מה הפירוש הפסוק חפיס? מה זה חפיס? חפיס רש"י כותב חתיכת העץ, ומכאן למדנו שיש גלגול בעץ, היא צועקת לעץ הזה, וואי, אני כבר פה 100 שנה, אז הוא צועק, תשתקי, אני פה 1,000 שנים כבר, אמרה לו כי יום אתמול כי יעבור, אמר לה יעבור עלייך, איזה יעבור, וכשגילפו אותו פה, אם הוא היה מגולגל כאן משהו, הוא מרגיש את הגילוף. כשחתכו עם מסור, הוא מרגיש את החתיכה של המסור. כל מה שקורה במגולגלים, הוא מרגיש את הכל. ואם איבדו אותו, שרפו אותו, בל"ג בעומר, הוא מרגיש את השריפה, אם הוא לא גמר את התיקון, הוא חוזר להיות עץ אחר, במקום אחר. לכן, כמה החטא גורם, רבותיי, בואו נהיה ילדים טובים. הנה עוד מעט ראש השנה, ניתן לתוקף קדושת היום, והוא נורא והיום. מי באש, מי במים, מי ינוע, מי יזוע, אם יחיה, אם ימות, אם יחיה, איך יחיה, אם ימות, איך ימות. אחרי שימות, איפה יתגלגל, לאן אלך, אל מי תפנה? הילדים שלך יגידו עליך קדיש, איזה קדיש? כל המינים מבולבלות, תפתחו ברשת ויגש, שנה ראשונה, הלכת את זין בן איש חי. כמה הוא צעק על זה שהקדיש לא מועיל כל כך? תפתחו יהודה פתאי, הרוחות מספרות, סימן פי חץ, שהוא כותב שכמעט לא מועיל הקדיש, כי אומרים את זה 7 למעלה ו1 למטה. ככה הכל במרוצת בעלה, התקדל, אין מילה כזאת, בריחו, אין מילה בריחו. בריחו, התגדל, ועל מה דיברה, זה שתי מילים, לא דיברה. כמה דברים כאלה מדקדקים בשמיים אם לתת לו נחת לנפטר או לא, תפתחו שאר הכוונות, הקדמת תתוו עמודה ד', אני לא ממציא דברים מדעתי, תראו שמה. לכן חפיס מעץ יעננה, יש גלגול יותר גבוה מזה, וזה מי שמתגלגל בבעל חי. אני חושב שלהיות מגולגל באבן הרבה פחות מבעית מאשר להתגלגל בבעל חי. ככה זה נראה מהיגיון. אבל כנראה שבעל חי יכול להוציא את עצמו מהגלגול, ואני אדבר על זה שבוע הבא בלי נדר, שאדם יכול להוציא את עצמו מהגלגול הזה יותר בקלות מאשר באבן שהיא תקועה. אז ממילא זה כנראה ההבדלים. אבל מבחינה זה שפתאום בן אדם מת, ומתלבש את הנשמה שלו בכלב, והוא קם, זה לא מת, זה גמרו את המשפט, טק, פתאום פק, הוא פותח את העיניים שלו, הוא מסתכל, הוא לא מאמין מה הוא רואה, והוא זוכר את הכל, זה הבית שלי, זאת תהיה אישה שלי. הרבה פעמים הרבנו הארי מביא בשבחי הארי, שפעם אחת היה איזה כלב שחור, תראו הרבה פעמים יש בלוויה, בהשכרה, פתאום באה איזה חתולה שחורה, פתאום באה איזה כלב שחור, זה הנפטר, מגיע, פתאום באה איזה יונה, זה הנפטר בעצמו, הוא מגיע לאותו מקום, לא על דרך כלל, אבל רוב הפעמים זה הנפטר בעצמו. ורבנו הארי מביא פעם אחת מעשה באיזה אחת שהיה כלב שחור מסתובב סביב הבית שלה. זה מובא ברבנו הארי, שמביא כלב שחור שהסתובב סביב הבית שלה, וכולם ניסו לגרש את הכלב, הביאו את הכלבייה, לא הצליחו. את הכלבייה של עיריית צפת, לא הצליחו, הכלב הזה היה לו... היה לו כאן ריר שרק מחכה את מי לנגוס. ואז יום אחד בעלה של אותה אישה עזב את הדלת פתוחה, הלך בית הכנסת, נכנס הכלב השחור הזה לבית וקפץ על המיטה שהאישה הייתה לנה בו ונשך אותה וקרא אותה לגזרים, חיה אבל קרא אותה לגזרים, 100,000 תפירות הייתה צריכה. והלכו לרבנו הארי ושאלו אותו איך לא שמרו עליה מהשמיים, ואמר זאתי גלגול שלך, זה היא בגדה עם איזה אחד,
שרחה תחת בעלה, ואותו אחד גלגלו אותו בכלב השחור הזה, והוא בא להינקם ממנה על מה שעשתה לו. הכניסה אותו ברשת, כלב. הכל בגלל מה? הנה, בבקשה. כלכל בכלב. והכלב, גלגול בכלב נרמז, הצילה מחרב נפשי מיד, כלב יחידתי מלמד שהכלב, שהנפש שלו מתגלגלת בכלב. אז בעזרת השם, בשבוע הבא אנחנו נמשיך את זה, נסביר לכם דברים מבעילים. המסקנה רבותיי, בואו נאכל, נסבע לכם ונהיה טובים. נהיה עבדי השם. מי שרוצה את הספרים שלנו והדיסקים שלנו נמצא בחוץ אצל אהרון. שבוע הבא יהיה דיסק חדש, דיסק מספר 20 על כל מה שקורה אחרי המוות. אז כדאי להתכונן. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה קדוש ברוך הוא לזכות צריכה לבחר חרבה להם תורה ומצוות שנמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.